יפות שלי, יום וחצי אחרי תחילת קורס היסודות, איך את עכשיו? האם את עכשיו אחרת ממה שנכנס לפני יום וחצי? אמת. שונה מאוד. כיף לי, קל לי, ואני רוצה עוד. How does it get? Any better than that? יפה שלי, אלה. מה שלומך? אני בסדר. הגעתי אדם אחד, והיום, אחרי יום וחצי, אני אדם אחר. מסתכלת על הכל אחרת, מרגישה אחרת, קלילה יותר, נקודת מבט אחרת. איך יכול להיות יותר? וואו, זה אנחנו, מה עוד אפשרי? אורלי יקרה שלי. נפתח לי משהו. נפתח. איזה כיף. מוכנה להגיד וואו, זאת אני, מה עוד אפשרי? וואו, זאת אני, מה עוד אפשרי? יאה, מיטלי. אז אני מרגישה קלילה יותר, משוחררת, רגועה, וכבר יוצרת ובוחרת. איך יכול להיות יותר טוב מזה? תודה. וואו, זה אנחנו, מה עוד אפשרי?